פועל ירושלים, במדים הלבנים אדומים, המסורתיים שלה מול הירוק, המסורתי לא פחות, של הקבוצה מחיפה. אם כבר בליאור אליהו סקינן נמצא בחושב נהדר, עם 26 נקודות במחזור האחרון מול הרצליה. צ'ורבובי, הולך חזק, חושב לוח, חושב טבעת, ומקבל גם את הפאול. נעל את ליאור אליהו, תראה איך הוא נועל אותו, איך הוא מתעקש. סמית. מקי, אריאל בפינה, פנוי לשלושה, ואריאל, אנחנו יודעים. שנן קולמן כבר בן 31, בורח. תומסון, עושה את ההטעיה, נותן לסמית, פנוי לשלוש, זה צולל פימה. אבל נכון, 10 שניות להתקפה הזו, עופה והוא מאמר על זה, יש לו את היד הזאת מחוץ לקשת. בחור נדאר. יפה, אריאלי עכשיו. הני, לשלוש, והנה, מאון לאון. שוב, 2 הפרש. טוב תסמית חוזר, אפרופו הרצון לחזור לדקות הראשונות הטובות בתחילת המשחק. ומקי עם הסיטות האלה נהיה מהבופי. כדור אצל גרייץ' וסאב שם על ידי תומסון. ושוב מתפרצת של הלבנים, התקפת מעבר דרך אליהו באמצע, תימור בצד ימין, אליהו עושה את הסבסוק. משאיר את זה לתומסון, אנטואן. עבירה זולה ופושטית ומיותרת. ולא לעניין, תשלח את תומסון לקו לאחר 2 נקודות. ויש כאן ריצת 9-0. אריאל, קאץ' אין, אאוט. אליהו, כמעט משאיר את הכדור הזה חי, אבל קולמן גונב, מריץ את יבזורי, עושה הטעיה, עולה על הסל, סאב 2, דגן יבזורי, בשביל ללכת אל הקו להרוויח עוד 1. מקי עכשיו מוריד שעון, אבל הוא צריך כבר להתחיל לזוז, כי יש עוד 3 שניות לזרום. מקי, מה עושה מקי? יואו! די, מקי, יודע מה הוא רוצה, יודע מה הוא עושה. 9 לזרוק בהתקפה הזו. סמית יעשה 1-1. עולה מאזור קו העונשין. איך הוא צוחק. אליהו, כדור הולך לפינה לאריאל. 4 שניות לזרוק. מקי מהחצי. יואו! כמה הוא משלוש היום עם הזריקות האלה? גרייץ, מול אליהו. עושה את התנועה. קצת מועד, קצת נופל, קצת מחטיא. תתפרץ את הצד השני, סמית ייתן את זה לאליהו, שייתן את זה לדנטה! מקי, מכניס את הכדור הזה עכשיו לטופסון, ברחוק, דנטה לאריאל לשלוש! זיו, נחסם שם על ידי גפני. הנה המתפרצת של הלבנים. צומרו מצטורף עבירה, השופטים לא נותנים לו את הבונוס. דנטה, סמית, אדואן! שישים ושבע, חד משמעי, חלק, ברור,